וכתוצאה מכך המפרשים לא מצאו את ידיהם ואת רגליהם, או אולי אני צריך לומר, הם המציאו כל מיני פירושים מאוד מעניינים ומאוד מקוריים, ובסוף גילינו שבעצם יש לנו שורה שחסרה, ולפי אותה שורה הכל אתי שפיר, ובעצם היום אנחנו מתחילים ללמוד את המסכת, או את הפרק יותר נכון, עם אותה שורה, כמו שצריך, והבה נתחילה. אז בעצם היום למעשה אנחנו מתחילים את הפרק. אז אני מתחיל לקרוא, הנה השורות הראשונות. אני משתף איתכם מסך, נכון? כן, שאתם רואים את המסך. יפה, אז את המשנה אנחנו כבר ראינו כמה פעמים, לגבי השיטה של רב לזר, שאפשר אפילו לעשות פחמים כדי לעשות את הברזל, כדי לעשות את האזמל הנדרש לברית מילה באותה שבת. והנה זה המשפט הראשון במשנה, רב לזר אומר, one moment, just one second, עושה לנו את הפוינטר, כן. רבי אליעזר אומר, אם לא הביא כלי וכולי, והאמת היא שבשבוע שעבר, אני לא חוזר על זה כרגע, אבל בשבוע שעבר גם עברנו על כמה משניות בכמה נושאים, בין אם זה היה קורבן פסח ועוד כמה נושאים, שבהם באמת באופן שיטתי היה נראה שרב לזר חולק ואומר שלא רק שהמצווה עצמה דוחה שבת, אלא גם כל מכשיריה. ובא רב יוחנן ואומר, אמר רב יוחנן, הבינן סברין מימר, שזה ארמיס גלילית בשביל הווה אמינא, היינו חושבים, בכל הדברים חלוק רב לזר. כלומר, לרב לזר יש שיטה, כשם שהמצווה דוחה את השבת, כך מכשירי הדוחים את השבת, עוד רגע קצת נדבר על מה שעומד מאחורי זה, אז היה אפשר לחשוב שלרב לזר יש שיטה כללית, כמו שראינו, הכלל אמר רבי עקיבא, המצווה דוחה שבת ומכשיריה לא דוחים, אז כלל אמר רב לזר, אם המצווה דוחה שבת, אף מכשיריה. כל זה חשבנו עד שהגענו לאיזושהי דרשה שלו. ממה שצרח רבי אליעזר לדרוש ביקורין? מה הביקורין שנאמר בעומר דוחין השבת, אף ביקורין שנאמר בשתי הלחם דוחים את השבת? ראינו את הדרשה הזאת, הדרשה הזאת בעצם לומדת מניין שגם מכשירי שתי הלחם דוחים את השבת. ואז אנחנו אומרים לעצמנו, רגע, אם יש לרב לזר כלל, אז למה הוא צריך דרשה מקומית לגבי שתי הלחם? הכלל שלו, בכל הדברים חלוק רב לזר, היה אמור לחסות גם את שתי הלחם. אז מעצם העובדה שאנחנו מוצאים שרב לזר צריך דרשה מיוחדת לגבי שתי הלחם, מזה אני מבין שכנראה שזה לא כלל, אלא בכל מקום שרב לזר מצליח למצוא דרשה, אז באמת מכשיריה דוחים את השבת, ואיפה שלא מוצאים כזאת דרשה, אף רב לזר מודה שמכשיריה לא דוחים את השבת. ואז הוא מגיע למסקנה, הדאמרה, לא בכל הדברים חלוק רב לזר. אז רבי יוחנן מתחיל עם תפיסה אחת, עובר לתפיסה אחרת, ובכך נגמר איזושהי פסקה של הסוגיה. מה שצריך להשלים בעצם, או להבין יותר לעומק בתוך השורות האלה, לדעתי זה שני דברים. אם יש יותר דברים, אז תגידו לי אתם, אבל א', מעניין אותי על מה בנוי הכלל הזה, שבכל הדברים חלוק רב לזר, איך אפשר שלא להיעזר בדרשה. ואם אתם עוקבים, אז ישעיהו הולנדר כתב בוואטסאפ שלנו הצעה אחת, שאני בהחלט מקבל ותכף נדון בה. והנקודה השנייה שצריך לדון בה, זה קצת לגבי הפרטים של הדרשה הזאת עם הביקורים. מה הביקורים שנאמר בעומר וכו'. אז אלו שתי נקודות שאנחנו צריכים להשלים בחצי הראשון, אבל לשם שלמות התמונה בואו רק נקרא הלאה. בניגוד למסקנת רב יוחנן, וזאת הייתה השורה שחסרה לנו,
אמר רב שמואל ברב יצחק, כן בכל הדברים חלוק רב לזר. אז רב שמואל ברב יצחק סבור שלרב לזר יש שיטה כללית, כמו שרב יוחנן חשב בהווה אמינא, שבאמת כל מצווה שדוחה את השבת, אף מכשיריה דוחים את השבת. השאלה שכמובן נשאלת עליו היא, נו רב שמואל, לפי שיטתך, למה צריך את הדרשה של ביקורים? הרי אם זה כלל, אז גם בשתי הלחם, אנחנו יודעים על סמך הכלל הזה שהם, שמכשירי הדוחים את השבת. ולמה צריך רב לזר לדרוש ביקורים ביקורים? אז כאן יש תשובה מקומית שאותה נסביר. אלא על ידי שעיקר דחייתן שבת, ואולי כבר נתקן את זה לשבות, ומכשיריהן מלאכה. כלומר, הבעיה בין שתי הלחם היא שבעצם שתי הלחם עצמו, אותה מצווה, לא דורשת שום חילול שבת. ברית מילה, עצם המצווה דורשת חילול שבת. קורבן פסח, עצם המצווה דוחה שבת, וממילא גם מכשירי הדוחים שבת. אבל שתי הלחם, המצווה בעצמה לא דוחה שבת. מה זאת אומרת היא לא דוחה שבת? היא לא מצריכה חילול שבת. אין שם שום מלאכה. ובמקומות כאלה, שעיקר דחייתן שבות, שעצם המצווה היא לא דוחה שבת מדאורייתא, אז מי לידך יתקע שהמכשירים שהם כן מלאכה כן יתרו את השבת. ושם ספציפית צריך דרשה, ואת זה כמובן נסביר. אוקיי, אז בואו נתחיל קודם כל עם ההווה אמינא של רב יוחנן, שהיא גם המסקנה של רב שמואל. ובגדול אני חושב שההסבר, אני חושב המיידי והכי פשוט, ואולי גם היחידי היא בשיטת רב לזר, זה בעצם לשאול את השאלה מה היחס בין מכשירי מצווה למצווה עצמה. ולרב לזר יש איזושהי תפיסה שמכשירי המצווה, מה זאת אומרת? זה חלק מהמצווה, הרי הם כגופה של מצווה. הרי אם אתה לא יכול למול את הילד בלי שיש לך סכין, ולבלי שאתה מכין את הסכין, אז אתה לא יכול למול אותו. אז הכנת הסכין גם הוא חלק מהמצווה. וכשם שחיתוך העורלה דוחה את השבת, גם הכנת הסכין היא דוחה את השבת. זה בעצם מה שכל המפרשים שראיתי שהתייחסו לזה, הם אומרים את זה בצורה זו או אחרת, כן? מכשירי מצווה הרי הם כגופה של מצווה. כשם שגופה של מצווה דוחה שבת, כך מכשירי מצווה דוחים את השבת. וברגע שאתה מוכן מסברה לקבל את המשוואה הזאת, אז ברור שאתה לא צריך פסוק מיוחד ללמד אותך שגם מכשירי המצווה דוחים את השבת. הם כלולים בלימוד שהמצווה עצמה דוחה את השבת. זו שיטת רב לזר. כאן בראשונים, במפרשי הירושלמי, ראיתי קצת התלבטויות. רב לזר, מי סיפר לך שמכשירי מצווה הרי הם כגופה של מצווה? נדמה לי שהספר ניר קצת מתלבט בזה, האם זה גופה זה סברה, או שזה כן צריך פסוק? צריך פסוק באיזשהו מקום ללמד אותך שמכשירי מצווה הם כגופה של מצווה, אבל זה נשאיר בצד לבינתיים. ואז אין לך שאלה. אם אתה צריך פסוק, אז אדרבה, אז הפסוקים מביקורים ביקורים הם המקור. לא, אבל אז אתה צריך פסוק כללי ללמד אותך שמכשירי מצווה כמצווה. ואדרבה, בסיפור של שתי הלחם זה לא יעזור לך, כי גם שם, אם אתה מוכיח לי שמכשירי שתי הלחם הם כשתי הלחם, סבבה, אבל שתי הלחם לא דוחים שבת. אז זה, א', זה מקור מקומי מדי, וב', זה לא מתאים, כי שתי הלחם הם בדיוק מצווה אחת שלא דוחה שבת. אז אני לא יודע אם צריך פסוק מאיפה, ויכול להיות שזה מסברה. אני אזכיר לכם, אם כי זה כנראה לא בדיוק אותו דבר, יש ירושלמי בפרק, אני חושב פרק תשיעי של ברכות,
יש להם ברייתא שם, תוספתא שאני חושב אצלנו אין, שמי שהולך לבנות סוכה מברך על עשיית סוכה ומברך על עשיית לולב. זה לא אותו דבר, שם אתה רק רואה שמכשירי מצווה הם גם מצווה שאפשר לברך עליהם, שם אתה עדיין לא רואה שהם המצווה עצמה. אוקיי, אז זה שיטת רב לזר, ואז בעצם מחלוקת רב לזר ורבי עקיבא לא כל כך קשור לשאלה שהישירה האם מכשירי מצווה דוחים את השבת או לא, הם בעצם חולקים על שאלה יותר עקרונית אולי ויותר כללית, מה היחס בין מכשירי המצווה למצווה, האם אפשר לראות את מכשירי המצווה כמצווה עצמה או לא. רבי עקיבא סבור שלא, ורב לזר סבור שכן. נגזרת של המחלוקת הזאת היא האם מכשירי מצווה גם דוחים את השבת. אז היות וזה היורצייט של האור שמח, אז חשבתי שאת הדברים האלה נקרא בתוך דבריו על הסוגיה שלנו. ואולי אני רק אתחיל ממשהו בצד שמאל, שזה בהמשך הפרק בבבלי, כשעושים ברית מילה, אז צריך לחתוך את העורלה, את הרוב היקף ורוב גובה של העורלה, שמחפה על הגיד, על העבר. זה מה שנקרא ציצים המעכבים, אתה חייב לפחות רוב. המנהג כמובן בימינו, ואני מניח מאז ובעולם, זה לא רוב אלא את הכל, אתה לא רוצה להשאיר שום שיריים, אז חותכים את כל הציצים. אוקיי, יכול אדם לשאול, רגע, בשבת אולי אסור לחתוך את הכל, הרי סוף סוף למול זה חילול שבת, אז מה שזה ברית מילה מצוין, אני אחתוך את הציצים המעכבים, אבל לחתוך את הציצים שאינם מעכבים, זה כבר לא מצוות מילה, זה הידור מצווה. אני רוצה לחתוך את הכל על תקן הידור מצווה. מי סיפר לך שאתה יכול לחתוך את כל המציצים בשבת? וזה הדיון כאן בשבת קוף למד ג' ורש"י שם אומר, תשמע, כל זמן שאתה עסוק במצווה, ההידור מצווה הוא בעצם חלק מהמצווה. אני קורא פה, כל זמן שהוא עוסק בה, בחיתוך של העורלה, שלא סילק ידו, אם ראה שנשתיירו בה ציצין, בין מעכבין את המילה שאינה כשרה עד שיחתכם, בין שאין מעכבין, וזה סתם ידור מצווה, חוזר וחותך. אוי ואבוי, זה שבת, זה חילול שבת, והוא מסביר לו, דכולה חדה מילתא היא, והרי ניצנה שבת לדחות אצלה. כלומר, במקרה הזה, הידור מצווה הוא הופך להיות חלק אורגני מהמצווה עצמה, ולכן לחתוך גם את הציצים שאינם מעכבים בשבת, זה לא נחשב חילול שבת, זה המצווה עצמה. גם מעשה המצווה עצמה. זה מעשה, המצווה עצמה. כן, בדיוק, זה חלק ממעשה המצווה עצמה. למה אני מביא את זה כאן? כי מעין אותו רעיון אני הייתי רוצה לייחס לרב לזר לגבי מכשירי מצווה. כן, מעין אותו רעיון שזה הופך להיות חלק מהמצווה, כמו שרואים את זה כאן לגבי הידור מצווה, שזה הופך להיות חלק אינטגרלי מהמצווה, אז כך רב לזר חושב על מכשירי מצווה. אבל במכשירי מצווה אין מעשה. מכשירי מצווה זה שתי פעימות. אני מסכים איתך, כן. פה זה פעימה אחת. בהחלט, בהחלט, בהחלט. כלומר, זה הרבה יותר קיצוני מזה, אבל הרעיון שאפשר לנכס לתוך המצווה דברים שאינם המצווה, כאן אתה רואה לפחות בצורה, אני חושב, די ברורה, ועוד אצל הראשונים. כן? נכון, אני מסכים איתך. בגמרא כתוב, הרי ניתנה שבת לדחות אצלה, זאת אומרת שזה בגלל שהשבת דחויה, לכן אפשר לעשות, זה לא קשור דווקא שזה מצווה אחת. זה כן קשור בגלל שאם אתה כבר פרשת, אם אתה כבר פרשת בשבת, אז אתה לא יכול לחזור ולחתוך את הציצים שאינם מעכבים. ברגע שאתה כאילו הפסקת את המעשה, אז כבר נגמר.
אז זה כן חייב להיות חלק מאותו מעשה. ומוישה, זה מזכיר אולי את שתי הגישות, האם זה דחויה או הותרה. בגלל שאם זה דחויה, אז באמת, אז רק מעשה אחד, פעימה אני אחת, אומר אבל לפי אפילו רבי אלעזר, אולי זה סוג של הותרה. ואז זה אותו דיון, כשאנחנו מדברים בשבת, למשל חילול שבת, נסיעה ברכב, דברים מהסוג הזה, האם זה הותרה או דחויה. אוקיי, אני חשבתי שאתה מדבר על הציצים שאינם מהטביעים לא, ושם. ציצים שינה, רש"י בכוונה, רש"י אומר דחויה. כן. רש"י מתייחס למונח דחויה בכוונה. לא, שם אני לא חושב, שלא הייתי לוקח את זה ברצינות, אבל מה שאתה אומר על רב לזר מעניין. כן, אולי לקשור את זה לאותה צורת חשיבה של הותרה או דחויה. טוב, אני לא יודע, כי גם אם אתה חושב שזה דחויה, גם מי שאומר שזה דחויה, הוא מסכים שכל מה שצריך לעשות עושים, כן? כן, אבל מי שמפרש שזה דחויה, זה בעצם אומר שיש לנו פה איסור בפנינו, ואז למעשה אנחנו מותר לעשות מה שמותר לעשות, והשאר עדיין האיסור פעיל. אבל מי שאומר דחויה, בעצם התפיסה שלו, נקודת מוצא שלו מי היא שאומר מותרה. שאין איסור, שאין איסור. למשל, זה בא לידי ביטוי, אנחנו מכירים את זה בשבת, למשל, אם מישהו חייב לנסוע בשבת, האם הוא צריך לפנות את שאר הדברים באוטו, האם זה נחשב איסור. זה אותו רעיון. אני מסכים, אני רק אומר שרב לזר... רב לזר לוקח את זה לכיוון הותרה, ככה התחושה שלי. אוקיי, אני רק אומר שגם אם רב לזר כאילו חושב במונחים של דחויה, של הותרה. של דחויה, גם אם הוא חושב במונחים של דחויה, אז זה מה שהוא אומר. כל דבר שהוא צורך המצווה נדחה, זה בדיוק הוורד שלו. כן, אבל זה בדיוק העניין, שאתה יצרת את הצורך. אתה, במקום לקחת את הסכין ולהביא אותו לבית הכנסת, אתה משאיר אותו בבית, אז אתה יצרת את הצורך, אז אתה לא יכול לבוא... אוקיי, אז זה כבר סיפור אחר שלגבי מי יצר את זה, אז אני לא לגמרי משוכנע שזה מתקשר, אבל אוקיי. אבל אם שהכו להביא את האזמל בשבת, לפני שבת, אז לפי רבי אליעזר אפשר להביא את האזמל בשבת. יותר מזה, גם אם אין לך, לא קנית אזמל, אתה יכול ללכת עכשיו ולקנות, או יותר נכון לבנות. כן, הולכים ליערות, לחרות עצים, לעשות פחמים, לעשות את, את האזמל, כן. אגב, הדבר הזה, כשאנחנו היינו בצבא, אז היינו בשריון, אז היה לי חברים שבגלל ההותרה ודחויה הזה, בערב שבת, היו מפרקים כל מיני מנורות בטנק, שלא היו ממש לצורך מבצעי. הם אמרו, שבת דחויה, אז אם נצטרך להשתמש בטנק בשבת, נדליק, אז שהנורות האלה לא ידלקו ואלה לא ידלקו. אני מאוד מאוד לא הסכמתי עם זה, אבל על רקע קצת אחר, אתה מתחיל לפרק שם את כל המנורות, אחר כך יש לך מגירה מלאה מנורות, ולך תדע מה לעשות עם זה אחר כך באמצע הצורך, אבל כן, זה מה שהם היו עושים. על כל פנים, בואו נקרא את האור שמח, כי הוא גם כן מביא את הסברה הזאת שהזכרנו לפני כן. דסבר הירושלמי, אליבא דרב אלעזר, זה מכשירי מצווה, הווי כמצווה גופי, ובכל מקום שבמלאכה, או אולי שהמלאכה דוחה שבת במצווה גופי, כן המכשירים דוחים שבת אף בעציית מלאכה, כי זה חלק מהמצווה. עכשיו לגבי ההמשך, אז אני קורא את זה בכל זאת, כי זה מתקשר להמשך הסוגיה, אבל במקום שהמצווה גופה אינה דוחה שבת במלאכה רק בשבות, כמו בשתי הלחם, כן המכשירים, אינן דוחין רק בשבות. לכן, במילד היא דוחה שבת, כן מכשירי הדוחים שבת במלאכה גמורה, מה שאין, כן שתי הלחם שאין אפייתן דוחה שבת, כדצנן במלאכות. אם כן טלטולם, שזה מה שכן מותר בשבת, אינו רק שבות, ולא חזו לאכילה עד לאחר זריקת דמים של כבשים, זה מוקצה כזה. וכיוון שאינם דונים רק בשבות, איך סל כדאי תכדי המכשירים ידחו במלאכה, ולכן צריך את הפסוק. אוקיי, בסדר. יפה. אז זה לגבי הנקודה הראשונה של שיטת רב לזר, שהוא איכשהו רואה את מכשירי המצווה כחלק מהמצווה עצמה. ואני אומר עוד פעם לגבי מה שמומו מאיר, אז זהו, אני לא לגמרי משוכנע שזה תלוי בדחויה או הותרה.
אבל אני צריך עוד להתיישב בדבר הזה. אוקיי, יפה. מכאן אנחנו עוברים לדרשה. אז מה יש לנו בדרשה? יש לנו שני פסוקים. ממה שצריך רב לזר לדרוש ביקורין, מה ביקורין שנאמר בעומר דוחין השבת, אף ביקורין שנאמר בשתי הלחם דוחין את השבת. זה סוג של גזרה שווה כזאת. כן, וגם רואים את זה אחר כך, כן, ולמה צריך רב לזר לדרוש ביקורין ביקורין וכו'. אז עכשיו מסקרן אותי פשוט למצוא את הפסוקים האלה. איפה הביקורים שנאמר בעומר, איפה הביקורים שנאמר בשתי הלחם? פרק באמת פרשת אמור. אתה מדבר על הביקורים שנאמר בעומר. כן, ופרשת אמור של הביקורים של לחם. נכון? אז הנה באמת בויקרא פרק ב', ואם תקריב מנחת ביקורים להשם, אז הנה המילה ביקורים ממש, ואחר כך בויקרא סותנו חבר שברוב וכולי, אלא שכאן מופיע פעמיים המילה ביקורים. סולת ציינה חמץ תאפנה ביקורים להשם, וניף הכהן אותם על לחם הביקורים, צנופה לפני השם על שני בשים, קודש יהיו להשם לכהן. אני לא יודע למה היא נפקמינה, אבל מילא בירוק יש פעם אחת ביקורים. אבל לגבי שתי הלחם כתוב פעמיים ביקורים, אז על מה הוא מדבר? הביקורים הראשון. לא, למה אתה אומר הביקורים הראשון? זה כתוב בכתב איב וב, והשני רק בקובוץ, והנוסף ביקורים להשם בשני המקומות מופיע, כתוב לשני. אוקיי, יפה, אז כלומר הביטוי הראשון ביקורים להשם זהה לחלוטין לביקורים להשם שבעומר, ולכן יותר הגיוני אולי לעשות את הדרשה בין הביקורים להשם לבין ביקורים להשם הזה. איפה יש שם מכשירים במקרים האלה? אין מכשירים. תנור אפייה זה המכשיר. לבדות ולהכין את הלחם זה עבודה בשבת, אסור, מלאכה בשבת. כלומר, אנחנו יודעים ממקום אחר שלגבי העומר זה דוחה שבת, הרי אתה מקריב את המנחת ביקורים אפילו בשבת עצמה. מכין אותה. לא, להקריב זה המצווה עצמה, איפה יש לך את המכשירי מצווה? זה אני לא יודע, אבל עוד פעם, אתה, לדעת רב לזר אתה לא צריך פסוק לזה. לא, אולי האפייה, משתי הלחם, כן. האפייה אולי, זה מה ש... לא, אנחנו יודעים שהם לא, שהאפייה לפני רגע האור שמח אמר. גם במתחבא ביקורים, בעומר צריכים לקלוט באש בשבת את הגרס ואת גרס כרמל, כדי שיהיה גרס כרמל. כן, לא, לא, אבל מומו שואל לגבי שתי הלחם, אבל לגבי שתי הלחם באמת אנחנו יודעים שהאפייה ספציפית לא דוחה. מדברים על שאר המכשירים. גם לחם הפנים שצריכים להביא, הם מחליפים בשבת. לא, לחם הפנים זה לא, זה עניין אחר. זה לא ענייננו פה, זה לא, כן. זה לא אוקיי, אלימות. עכשיו, כן, אז זה מה שאני חושב ממש, שלא צריך, לא צריך פסוק על המכשירים, זה שהמכשירים הם חלק מהמצווה ידוע לנו. אני עכשיו בעצם בונה על מה שאור שמח אמר, כל מה שאני רוצה לדעת זה שהמצווה עצמה דוחה שבת, וממילא גם המכשירים ידחו. אוקיי, אז אני גם מסכים שאולי במחשבה ראשונה הביקורים להשם וביקורים להשם זה הפסוק המתאים, אבל אני מזכיר לכם שלפחות בבבלי כשאנחנו עושים גזירות שוות אנחנו לא לגמרי מתעקשים על דמיון או על זהות בין המילים, לפעמים די שזה אותו שורש באותו מקום. אתם בטח מכירים את הגמרה, הוא בא הכהן ושב הכהן, ביה ושיבה זה אותו דבר, וגם שם אפשר לעשות גזירה שווה. אני לא יודע להגיד לכם מה קורה בירושלמי, עד כמה מקפידים על הזהות, אבל בכל אופן כן, אני הייתי גם כן רוצה לחשוב שהכוונה היא לביקורים לשם הראשון. למה זה גזירה שווה בכלל? ביקורים ביקורים. זה אותה מילה, זה לא מופנה בשום צד? אז זה בעצם אומנה, דיון בבבלי, אומנם לגבי המילה הבאה, אבל מניין לך שזה לא מופנה? המילה הראשונה אולי, כן.
מה זה, מה פירוש המילה ביקורים? הראשון. אוקיי. אז לכן, אתה אומר אחד ביקורים בביקורים זה לא מופנה. מה אתה אומר? שזה... באומר זה לא מופנה. זה לא מופנה, אתה אומר לי, בגלל שאין דורשים תחילות. גם. אוקיי, אז עוד פעם, אני לא, אף אחד לא בקיא בדרשות האלה, אז הייתי אומר, טוב, אז דורשים את זה מהוו, היה אפשר לכתוב ביקורים בלי וו, כתוב ביקורים עם וו, גם בשביל הדבר הזה. אתה מכיר את הצורה הזאת של החשיבה בדרשות? כן. עוד פעם, אני מכניס לירושלמי פה תשובות של הבבלי, אבל מצד שני אתה גם שואל שאלות של הבבלי על המופנה. אז אני מרגיש שאני יכול לענות. רגע, רבי אליעזר קיבל את הדרשה הזאת מרבותיו? אני מניח שכן, אחרת מאיפה הוא היה דורש את זה? אני מניח שלא. אני לא יודע למה רבי אליעזר בכלל צריך כדי רשבה, יש לה מסורת. רבי אליעזר לא... צריך בשביל לשכנע אנשים. רבי אליעזר אמר... רבי אליעזר אומר, במקום, אני חושב במסכת סוכה, העולם הוא לא אמר דבר שלא שמע מרבותיו. כן. אבל מי שאומר את זה, אולי חכמים אומרים בשם, כאילו שרבי אליעזר אמר את זה. אוקיי, נכון, אני לא מכיר שום ברייתא עם הדרשה, אבל הירושלמי אומר לי, ממה שצריך רבי אליעזר לדרוש ביקורים, אז אני מבין שבאיזשהו מקום, לפחות הם חשבו שהוא דרש את זה. רבי יוחנן, כנראה עליה מסורת שהוא דרש את זה. כן. אז זה נכון, כלומר, אני לא מכיר ברייתא. אבל כשרבי אליעזר, שהוא, התורתו זה תורת המסורת. אז כשהוא מתווכח עם אנשים, הוא צריך להשתמש בכלים שלהם. לא, הוא אכן הוא דורש. אז האם ככה אין מכאן שום הוכחה? ממה שצריך לדרוש ביקורים, היו אומרים, שום הוכחה. הוא לא צריך לדרוש, הוא רק רוצה להתווכח, אבל אני... נכון. טוב. מסכת סוכה, מובן מקרה, ששאלו את רבי אליעזר שאלות, והוא היה כל מיני אמר, זה לא בסדר, בנה על דברים אחרים. אז אמרו לו, למה לא ענית? כי זה לא שמע מרבותיו. על כל פנים, אני מבין את הירושלמי, כתוב שרב לזר דרש, אז אני מניח שהוא דרש את זה, והיות והגמרא לא דחקה כמו שאתה מציע ישעיהו, שהם הבינו שזה לא רק לצורך פדגוגי או דמגוגי, אלא הוא דרש את זה, צריך לדרוש את זה. זה צורך ויכוח, לא לצורך דמגוגי. לא, בסדר. פדגוגי אולי. אבל אם הוא אומר אני לא צריך את הדרשה, אני רק רוצה לשכנע אתכם, זה בעצם דמגוגי, זה כאילו בעצם הוא לא חושב שהוא מהדרשה. יש לך מחשבות בראש, אבל אני מנסה לשכנע אותך לפי המחשבות שלך, זה לא דמגוגיה. אני לא יכול לשכנע אותך לפי הרעיונות שלי. אבל הגמרא מוכיחה מזה שהוא... אוקיי, אני לא חושב שזה... אבל הגמרא בהמשך מוכיחה מזה, שמזה שהוא דרש, סימן שהוא לא למד בכל מקום. זה פרשנות של רבי יוחנן. לא, אבל הוא משתמש בזה ואומר, מזה שהוא היה צריך לדרוש, סימן שהוא לא למד בכל מקום. סימן שהדרשה הזאת הייתה אבן יסוד. נכון, נכון. זה פרשנות של רבי יוחנן בדברי רבי אליעזר. זה לא פרשנות שלי בדברי רבי אליעזר. ולא פרשנות של גילת. אוקיי, אבל אנחנו לא, בעצם לא לומדים כאן את רבי אליעזר. אנחנו לומדים פה את הירושלמי, את דברי המוראים. מה שאולי באמת עבר בראשו של רבי אליעזר, טוב, זה מי שעושה מחקר ברבי אליעזר, הדמות ובשיטתו, יכול לומר אולי דברים כאלה, אבל בירושלמי כאן ברור. כן, אני רוצה לשאול, הפסוק ויקרא ב' י"ד, הוא בכלל לא מדבר על העומר. הוא כן מדבר על המנחה. הוא לא מדבר על עומר בכלל. הוא כן מדבר על העומר. כלומר, אמנם זה לא כתוב בפסוקים, אבל ככה... ויקרא ב'. אני דווקא חושב שיש נכון, שני נכון. הביקורים זה שני האלה שלמטה. לא, שם זה אותו דבר. שם מדובר על אותו דבר. אבל הראשון הוא קשור, הוא מקושר לספרתם לכם ממוחרת השבת, לעומר. אוי.
אופן, אני בדקתי בויקרא ב' י' ד', ואין שם שום אזכור לא, לעומר. לא, אבל תראה, נכון, אתה צודק, לא כתוב עומר בפסוקים, אבל תראה שם, אם אני זוכר נכון ברש"י, הוא אומר שמדובר שם על, על העומר, על קורבן העומר. אחרת מה זה מנחת ביקורים שם? אז זה, זה, זה די ברור. אני מסכים איתך, עומר עצמו לא כתוב שם, זה, זה אני מסכים איתך, אבל רש"י שם ככה מפרש, אם אני זוכר נכון. כן, אחרי שהוא אומר שהאים פה זה אחד מהשלושה אימים שזה חובה, הוא ממשיך ומדבר על זה שזה מנחת העומר. הנה, רש"י, אני מצטט את רש"י על הפסוק מנחת ביקורים, במנחת העומר הכתוב מדבר שהיא באה אביב בשעת בישול התבואה. כן, כן, כן. ומתסעורים היא באה. כן, כן. אוקיי. אוקיי, אז זה קצת לגבי הגזירה שווה. הנה, ויש לו פה גזירה ש... אביב ואביב, טוב, תלוי באש, הם יבשים אותה לאוב בעיבוב של קלעים, שבלי כללה נפרדת בברכה מנושי לך. אוקיי, אני רוצה להוסיף עוד משהו, אני קצת מסקרן אותי, אם אתם תסתכלו בפני משה וגם אצל הרב קניאבסקי, כשהם מצטטים את הפסוק ונאמר ביקורים בשתי הלחם, הפסוק שהם מצטטים זה ביקורים תהיינה, ביקורים תהיינה, ואין כזה פסוק, אין כזה פסוק ביקורים תהיינה. וזה מעניין, גם הפני משה וגם הרב קניאבסקי מצטטים ואומרים, ביקורים תהיינה, לא מצאתי כזה פסוק, הכי קרוב לזה, זה, you know, תהיינה חמץ, תהיינה חמץ תאפנה ביקורים להשם. ביקורים תהיינה חמץ תאפנה. ביקור תאפנה, בטח. כן, אבל אין שם, בואו נלך אחורה לרגע, תראו את הפסוק, הנה. שני עשרונים סולת תהיינה חמץ תאפנה, ביקורים להשם. הם באים לשלול את הביקורים השני, זאת אומרת, הם לא מצטטים את הפסוק, אלא באים להגיד שמדובר על הביקורים בהקשר של תהיינה, לא הביקורים השני. יפה, אולי, אני לא יודע, אני רק אומר, זה כזה די קפיץ לי את העין, שהם מצטטים פסוק שלא קיים. אבל בסדר, לא סוף העולם. חמץ תאפנה. סולת תהיינה, חמץ תאפנה, ביקורים להשם. אוקיי, כאן מתוך העניין, באינטרנט יש את הירושלמי דפוס קרוטושים, שראינו בשבוע שעבר, אבל הם צילמו את הירושלמי שהיה לשמואל קרויס, אחד מהתלמודיסטים הגדולים של הדור, בני הדור שעבר, וזה מעניין שכאן הוא כותב בצד, אני לא מצליח לקרוא את האותיות פה, כאילו כאן למטה זה בבלי, כלומר זה בי נקודה סוכה ממגימל א', זה בסדר. אבל מה הוא מצטט פה אני לא יודע, אבל 23... היקרא כף גימל. כן, אז זה כף גימל כף, זה ברור לי, אני רק לא יודע איך לפנח את האותיות האלה משמאל, את האותיות הלועזיות. שלוש זה ויקרא אולי, שלוש זה ויקרא. אולי, לא יודע, אולי זה לויטיקוס, אני לא יודע. לא יודע, כלומר, על כל פנים, כלומר, א', מעניין הדעת שיש את הערות של קול פה, ב', הוא חושב שזה כף גימל כף, ולא כף גימל י' ז', טוב לדעת שהדבר הזה קיים. אוקיי, יפה, אז סיימנו קצת, לא אמרתי יותר מדי על הגזירה השווה הזאת, אני רק קצת התלבטנו לגבי הפסוקים, על איזה פסוק בדיוק הוא מדבר פה, ויש לנו פה את קרויס, ועכשיו אני בעצם ממשיך בסוגיה. כן, אז ראינו, אמר רב שמואל ברבי יצחק בכל הדברים חלוק רב לזר, ולמה צריך רב לזר לדרוש ביקורים ביקורים, אלא על ידי שעיקר דיחייתן שבות. כלומר, זה התיקון של בעצם של הרד"ל. אני חושב שהוא הראשון שמתקן ככה. בגמרא אצלנו כתוב על ידי שעיקר דחייתן שבת. הוא מכשירי מלאכה, והוא מחדד את זה על ידי שעיקר דחייתן שבות, ואני חושב שכולם מקבלים את התיקון הזה,
וכמו שראינו לפני כן אצל האור שמח, למרות שהוא קיבל את, לא, לא, לא צריך לו שקיבל את הציפון בדיוק, הוא בוודאי פירש ככה. לא, כי זה מופיע בבבלי ככה, בדף קוף למד א'. טוב, אוקיי, זה, אנחנו יודעים שזה קשה, זה מסוכן לתקן ירושלמי על פי בבלי, אבל כאן הציכון גם בלי הבבלי הוא מתקבל על הדעת. השאלה אם המושג שבות הוא מושג שמופיע בירושלמי. אוקיי, אתה צודק, זאת שאלה מצוינת. אני לא בדקתי, אבל אנחנו יכולים לבדוק עכשיו ברגע, כי זה באמת שאלה טובה. אבל התנאי משה מכשיר את הגרסה דחייתן שבת. כן, כן, אבל הוא מפרש את זה באותה דרך. אני רק סתם מתוך סתנות באמת, בוא נבדוק בירושלמי. תראה, זה מילה שמופיעה כבר במשנה. הנה, עיני אל השבות, כאן למטה, וכאן למעלה במספר 4 רוצה לשבות, זה לא קשור, ו3 גם לא קשור, אבל במספר 5 שבות, זה בוודאי, וב6 שבות, וחכמים אומרים משום שבות, זה כן. כן, האמת היא שכן, שבות זה מופיע כבר במשניות, כל שום משום רשות, כל שום משום שבות, אז במובן הזה אין לי בעיה, אבל אתה בוודאי צודק שזאת שאלה שצריך לשאול, כלומר, אתה לא יכול לתקן לאיזושהי מילה שלא קיימת, אז לכן אני בדקתי את זה, כי אני בהחלט, בהחלט מסכים לעצם הצורך לבדוק את זה. לא זוכר מתי זה היה בשבת, בדיוק דיברתי עם מישהו, על כך שהרבה פעמים, במיוחד המפרשים הקלאסיים, נוטים לנסות לפרש את המילים בירושלמי על פי מילים שמכירים בבבלי, וזה ממש בעייתי. אז אני רק לא שמתי לב מי שאל. אני, מיכאל. אני אמרתי. אוקיי, יפה. אז על כל פנים, אז זאת הגרסה של הרד"ל, על ידי שעיקר דחייתן שבות גרסינן, כלומר ברב לזר סביר אלי במילה וכייצא בזה שעיקר מצוותן יש בהן מלאכה דוחה שבת, אין הכי נמי דכולו מכשיריהן גם כן דחו בלא קרא. אבל בשתי הלחם שאין בעיקר מצוותן שהיא הצנופה דחיית שבת כי אם שבות, טלטול מוקצה, ובמכשיריו איקה מלאכה, על כן צריך קרא למכשיריו דדחו. אוקיי, יפה. אז זה קצת בעצם חוזרים ומשלימים את הסיפור הזה. עכשיו בריטב"א, הריטב"א כמובן לא מפרש את הירושלמי, מפרש את הבבלי, אבל אני לא בטוח שאני הבנתי אותו לגמרי, אבל אם אני מבין אותו לגמרי, אם אני כן הבנתי אותו, הוא אומר משהו עוד יותר קיצוני. בשיטת רב לזר, עוד פעם, הוא לא בא לפרש את הירושלמי, אבל הוא הולך צעד אחד מעבר, ולא לשכוח, הוא בבבלי. והוא אומר ככה, כן, אז הריטב"א בשבת קל"א עמוד ב', בקל"א עמוד ב', שם יש את הסוגיה המקבילה לסוגייתנו שתכף נראה. והוא אומר ככה, והיא לכל אמר רב לזר מכשירי מצווה כמצווה, כן, גם בבבלי, אולי נראה את זה רק לרגע, כאן בצד ימין, אמר רב חייא בר אבא, אמר רב יוחנן שגם אנחנו מכירים, לא לכל אמר רב לזר מכשירי מצווה דוחים את השבת, כן, הוא מתחיל ישר עם המסקנה, בלי אבינן סביר מימר, והוא מביא אותה חכם משתי הלחם, שהרי שתי הלחם ככה וככה וככה, והריטב"א אותו מפרש, ואי לכל אמר רב לזר מכשירי מצווה כמצווה, למה לגזרה שווה? ואם תאמר, כן, והוא סוג של בעצם משחזר את הסוגיה בירושלמי מבלי להפנות אליה. אם תאמר, ודילמה באלמה מכשירי מצווה כמצווה, אולי כן לכל אמר רב לזר. ושני גבי שתי הלחם, דה מצווה עצמה, דיינו הגשה אינה דוחה שבת.
אולי, כן, אולי, שאני אשתי הלחם דעיקר דחייתם שבות, והגשה ולאו מלאכה היא כלל הילכך, דינו דמכשירים שמלאכה לא ידחו שבת אלא בגזירה שבה, אבל בשאר מצוות, שהמצווה עצמה היא מלאכה, כגון מילה שעושה חבורה איתלן, דמכשירין המדוחין דיאלפי ממילה, אז הוא בעצם מעלה את התחייה שהגמרה העלתה בדיון על שמואל. ואז הוא מוסיף משהו. כן, אז באמת את השאלה הזאת אנחנו בירושלמי לא שאלנו על רבי יוחנן. כן, ממה שצריך בלעזר לדרוש, ואמרנו, וואלה, אתה צודק, ונשארנו ככה. אבל הריטב"א אומר, רגע, אותה תשובה ששמואל נתן, אנחנו יכולים להעלות כקשייה על רבי יוחנן. כן, זה מה שהוא עושה פה. ואז הוא אומר משהו מעניין. רגע, מה קרה? אנשים שומעים אותי? אנחנו בסדר? כן, שומעים, שומעים. אוקיי. הרגע, כן. אוקיי, ויש לומר, כן, זה, עכשיו זה בעצם שלב נוסף מעבר לירושלמי. זה מכל מקום, עמי כמה רב לזר דדוחין מכשירי מילה שבת, משום דכמילה אריכת אדמיה. הנה שוב אותו רעיון, מילה אריכת אדמיה. ואם כן, אך אינה מנימה בכל המצוות, מצווה אריכת אדמיה. ומה לי למילף בגזירה שווה גבי שתי הלחם. וכן נשמע רשי זל. אז מה הוא אומר כאן? הוא אומר, כלומר, אם לרב לזר היה תפיסה כללית של מצווה אריכת אדמיה, אז גם בשתי הלחם הוא לא היה צריך את זה. מה זאת אומרת הוא לא היה צריך את זה? אז איך אתה יודע שזה דוחה את השבת? כאילו, מה הוא אומר כאן? כן? ויש לומר, ומכל מקום, עמי כמה רב לזר דדוחים מכשירי למילה שבת, מה הסברה במילה? משום דכמילה אריכת אדמיה. ואם כן החנמי, זאת אומרת בשתי הלחם, נימה, או בכלל, בכל המצוות, מצווה אריכת אדמיה. כן. ומה לי למילף בגזירה שווה גבי שתי הלחם? כן. מה כן? אבל איך הייתי יודע שמכשירי שתי הלחם דוחים את השבת? בגלל שזה נחשב, בגלל התפיסה הזאת של מצווה אריכתא אומרת שאין מכשירים ואין מצווה. זה מעשה אחד. אז ממילא, אם המעשה הזה, אם זה מעשה אחד, זה כולו מעשה מצווה. כביכול אין בזה חינוק. אבל המצווה עצמה לא דוחה שבת. כן, אבל המכשירים שלה היא חלק ממנה. זה מה שהוא אומר, שתפיסת עומק של הדבר הזה אומרת שאין בעצם מכשירים. המכשירים והמצווה זה אותו דבר. אוקיי, אז אם אתה צריך לבשל בשבת, כדי להגיש את שתי הלחם, אז בעצם זה אותה מצווה. אז אתה לא יכול לבוא להגיד שבשבת אין איסור, אין בעיה של ההגשה עצמה היא לא איסור. לא, זה לא משנה. יש הבישול וההגשה זה אותו דבר. זה כאילו התפיסת עומק. קצת אחרת. אני חושב, זה לא... אני נמצא במצב שאני צריך לעשות מצווה, מילה. איך אני עושה את זה? אני צריך ליצור את הכלי, אני לא יכול לעשות את השיניים, נכון? אז אני עושה את מה שצריך בשביל לעשות את המצווה בשבת. כן, אבל מה קורה עם עיקר המצווה? במצב הנוכחי זהו המצווה. לא, אבל הנקודה היא ששואל רב מוישה, מה קורה עם עיקר המצווה, כמו שתי הלחם, היא לא חילול שבת. אז איך אתה לומד שאת הבישול אתה יכול לך לעשות? איזה שבות יש פה? וחוץ מזה אין שבות במקדש. לא, לא משנה, אז הנה, השאלה מתחדדת. אז אין כלום. אז אין איסור, אז למה מותר לך לבשל? אז אני חושב שלזה התכוונתי שהוא מרחיק לכת, הוא אומר, תשמע, אני יודע ששתי הלחם נוהג בשבת, זה ידוע, כן? אפשר להקריב את זה בשבת. אתה צודק ששתי הלחם כשלעצמם לא דורשים חילול שבת, זה רק תנופה. אבל אם אתה במצב ששתי הלחם ידרשו חילול שבת, הנה חינמי. הרי זה חלק ממצוות שתי הלחם, והיות ונצטווינו להקריב את זה בשבת,
או גם בשבת, ממילא זה ידחה שבת. מה שאני רואה פה, מה שאני רואה פה בתוך הדברים, שהם תופסים את השיטה של רב לזר, שמכשירי מצווה כמצווה, שמכשירי, אין הבדל בין מכשירי מצווה למצווה, זה הכל מצווה אחת. אז במילה, אתה לא יכול להגיד בעצם, אתה בעצם לא יכול להגיד ששתי הלחם לא דורשים חילול שבת. הם כן דורשים. כן, זה מה שאני אומר. כן, זה ממש עוד צעד מעבר למה שראינו בירושלמי, אבל האמת היא שהריטב"א צודק. כלומר, אנחנו עברנו על הירושלמי די ברפרוף. נכון? הגענו לפה, אמר רב יוחנן, אבינן סברין מימר בכל הדברים חלוק רב לזר, ממה שצריך רב לזר לדרוש ביקורים, יופי. תגע מראה לבכל הדברים חלוק רב לזר. אני חושב שזה שהוא לומד רבי אליעזר גזירה שווה משתי הלחם, מתוך העומר לשתי הלחם, כי אם בעומר היום מותר היה לקצור בליל שבת, שבתי, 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 ודבר נוסף, אחרי זה היו צריכים להכניס את זה לתוך האבוב, כדי שנקבל גרש כרמל. אז אם כך זה מותר, אז למה לחם, שתי הלחם אסור לעשות בשבת? אז הוא לומד את זה רשאי, הוא צריך, למרות מה שם היה הכנה, גם פה הכנה בידי מכשירי מצווה. למרות ששתי הלחם עצמם לא דוחים את השבת. אם שכחו להכין לפני, אז מותר להכין בשבת. אולי זה בהמשך מדברים על זה, במה שאומר רבי עקיבא, אבל יכול להיות שגם לפי רבי אליעזר מובנה שיש הבדל אם יכלת לעשות או לא יכלת לעשות. זה עדיין לא נלמד מפה. Well, כן, זה מה שרבי עקיבא אומר. כל מיני שאתה יכול לעשותה מבעוד יום, היא לא דוחה שבת. כן, זה בדיוק הכלל של רבי עקיבא. למה לא נלך אחור? כלל אמר רבי עקיבא, כל מלאכה שאפשר לעשותה מבעוד יום, אינה דוחת השבת, זה בדיוק הכלל שלו. זה המדד שלו. אם שכחו להכין את האזמל לפני שבת, לפי רבי עקיבא, אין ברית מילה בשבת. נכון, נכון. זה מלאכה שאפשר לעשותה מבעוד יום, לא עשית, חבל מאוד. רגע, לפי רבי עקיבא, האזמל נשאר מותר לי לתקן אותה? ודאי שלא. לא. הגזירה שבת הזאת מלמדת... לא יכולים לעשות את זה לפני שבת? אז אין ברית בשבת, דוחים ליום ראשון. זה פתרון, אבל זה לא מה שרבי עקיבא אומר. הוא אומר, כל דבר שהיית יכול לעשות ערב שבת, אסור לעשות בשבת. אז מרץ זה נשבר בדרך לבית המילה. יכולת להכין... אני לא הייתי יכול לסלחן את זה ביום שישי. יכולת להכין שתיים, כלומר... אני מסכים איתך... מה פתאום שתיים? אני לא חייב שתיים. אני מסכים... לפי רבי עקיבא גם לא יכול להביא את זה לבית של הברית בשבת, כי יש... מעביר מרשות אחת לרשות שנייה. למה לא נאמר שהירושלמי רוצה לומר שכל שיטת רבי אליעזר נלמדת מהגזירת שבת הזאת? למה שנאמר דבר כזה? זה מה שאנחנו בעצם רצה להגיד לפני כן. רבי אליעזר דמילה, אנחנו לא ראינו מאיפה הוא לומד את הדבר הזה. הוא מחליט שמכשירי מצווה, מאיפה זה בא לו? אז הנה, הגמרא אומרת, מהעניין של שתי הלחם, ביקורים ביקורים, זה השבה, לומדים את הרעיון שמכשירי מצווה גם כן צריך מותר, וזה הופך להיות... המקור לכל כלל הכללים של רבי אליעזר. אוקיי, אז יפה. דיברנו על זה שבוע שעבר, שהאם אפשר ללמוד בניין אב בגזירה שווה? לא. אז אני אמרתי בתחילת השיעור, כלומר, יש דיון בין המפרשים, האם המשוואה של רב לזר, שמכשירי מצווה כמצווה, האם אותה סברה גופה דורשת פסוק או לא? כן, ולפני רגע ראינו את אחד מהמפרשים שאומר שלא. אתה אומר, אם צריך איזשהו דרשה לדבר הזה שמכשירי מצווה כמצווה, בואו ונשתמש בגזירה שווה של ביקורים ביקורים. אוקיי, בסדר. רבי יוחנן בוודאי לא הבין ככה, נכון? רבי יוחנן, אדרבה, בגזירה השווה הזאת, הדאמרה, לא בכל הדברים חלוק רב לזר. אתה מציע להשתמש בגזירה השווה הזאת בתור הבסיס לשיטה הכללית של רב לזר,
רבי יוחנן בוודאי לא הבין ככה. כן, הוא אומר, עד רבה, זה מה? אבל זה לא אפשרי מבחינת דרכי הלימוד. מה? זה לא אפשרי מבחינת דרכי הלימוד. אם למדת משהו בגזירה שווה, אפילו לשיטתך, שאתה רוצה לומר שזה המקור לכל, איך הוא נזה, להכשר מצווה כמצווה, רבי יוחנן בוודאי לא חושב ככה, כי הוא רואה את זה בתור איזשהו הוכחה לאפור. אני אומר את זה בגלל שזה פותר את השאלה שיש לנו של הריטב"א וכל האחרים, למה היה צריך בכלל את הגזירה שווה? לא, השאלה של הריטב"א היא שאפשר לדחות את הגזירה שווה כמו שהירושלמי דחה את הגזירה שווה. אולי זה גזירה שווה שנדרשת בגלל שזה שבות. זה מה שהריטב"א שואל. כן? כן? הוא אומר, שאני גבי שני הלחם. כלומר, הוא אומר, אולי לכן צריך את הגזירה שווה. למוישי, אבל זה פשוט לא אפשרי מבחינת דרכי הלימוד. אני מסכים, מסכים איתך, אני מסכים, כלומר, רק לצורך הדיון פה, אני חושב שהכיוון הזה הוא לא אפשרי פה, בטח לא ברב יוחנן. רציתי להגיד שמה שאמרתי מקודם, בגזרה שבאה, אני רואה שהפני משה, קיבלתי לדבריו של הפני משה, שהוא אומר ככה, עיקר תחיית שבת של מכשיריהן, של שתי הלחם, הכל מלאכה גמורה, כגון תחינתן והרקדתן וגישתן והפייתן, ורבי אליעזר דוחים הכל את השבת, והיא לא גזירה שווה מעומר. אם הוא לא היה לומד גזירה שווה מעומר, ששם היה עמוק, הכל מותר, אבל ימינה הייתי חושב, ולא ניתנה שבת נידחות אצל כל אלה מלאכות, אלא הפייתן בלבד שהיא דוחה את השבת. Okay. ולכן הוא לומד מהעומר, וכך יליף מעומר, דמה עומר הקצירה וכל המחות של אחריהם דוחים את השבת, אבל בשתי הלחם כן. והוא לא מתקן את זה דחייתן שבות, אלא דחייתן שבת. כלומר, okay. משהו את הגרסה okay. כמו שמובא בתלמוד. אוקיי. Okay. דחייתן שבת ולא שבת. לא, לא, בסדר, אבל לא, אני לא כל כך מבין מה אתה מנסה לומר. לא, אני רוצה להגיד שה... הפני משה אומר שהגזרה שווה שהוא צריך את זה בשתי הלחם, הוא לומד את זה מהעומר. כמו שבעומר כל המלאכות שם דוחים את השבת, גם כאן שתי הלחם דוחים את השבת. מה זה? טוב, אני רוצה פשוט, הזמן כמעט נגמר, ואני רוצה בכל זאת להתקדם טיפה. אנחנו לא נספיק את החלק הבא, אבל לפחות את זה. הזכרתי לפני כן שיש לנו סוגיה מקבילה בשבת. אז שתי הסוגיות עכשיו נמצאות לפניכם. בצד שמאל זה הירושלמי שלנו, בצד ימין זה הבבלי. וזה מצד אחד זה באמת די דומה. אם הירושלמי, הדעה הראשונה זה רב יוחנן, בבבלי זה רב חייא בר אבא בשם רב יוחנן. בירושלמי יש בתוך רב יוחנן דיון פנימי, הבינן סברי מימר וכולי, הדאמרה, לא בכל הדברים חילוק רב לזר, הבבלי מתחיל ישר מהמסקנה. כן, אמר רב חייא בר אבא, אמר רב יוחנן, לא לכל אמר רב לזר משאירי מצוות דוחים בשבת, ומביאים את אותו שתי הלחם. הבדל אחד מאוד משמעותי הוא שהירושלמי יודע גזירה שווה של ביקורים ביקורים, הבבלי מדבר על גזירה שווה אחרת, הבאה הבאה, כן? שהרי שתי הלחם חובת היום הן, ולא למדן רב לזר אלא מגזירה שווה, כן? גם כאן הוא משתמש במילים במפורש גזירה שווה. דתניה, וכאן יש לנו אפילו את הברייתא שבירושלמי הייתה חסרה לנו, רב לזר אומר, מניין למכשירי שתי הלחם שדוחים את השבת, נאמרה ואבא עומר, ונאמרה ואבא שתי הלחם, מה הבאה האמורה בעומר ואשרים דוחים את השבת, אף הבאה האמורה בשתי הלחם מכשירים דוחים את השבת. כן, אז זה מעניין שמשתמשים במילה אחרת, וגם כאן, אוקיי, אז בינתיים יש לנו שני הבדלים, אחד הוא לא כל כך משמעותי, כן, זה ההבדלים בתוך שיטת רב יוחנן,
ההבדל היותר משמעותי אולי הוא במילה שמשתמשים בה בשביל הגזירה שווה, ותכף נראה, וזה לו זה היה שיעורים בישיבה, הייתי הולך לוקח את זה יותר, שהפסוק שבו אמר הבאה בעומר, זה בכלל לא בויקרא ב', זה בכלל בפרשה אחרת. בפרק הג' באמור. כן, אז זה הופך את זה להיות יותר מעניין. ואולי החשוב ביותר לשים לב, שהבבלי לא מכיר בכלל שיטה שאומרת שבאמת רב אלעזר חולק באופן כללי. בירושלמי ראינו את זה פעמיים, ראינו את זה בתור הווה אמינא בשיטת רב יוחנן, הבינן סברי מימר, ואחר כך ראינו את זה בשיטת רב שמואל, כן? רב שמואל אמר, כן לכל, אמר רב אלעזר, אז המעניין שהבבלי לא מכיר כזאת שיטה בכלל, שרב אלעזר חולק באופן כללי. אז לפי הבבלי, מאיפה רב אלעזר לוקח שמכשירי מילה דוחים? לפי ירושלמי, מאיפה הוא לוקח את זה? לא, לפי ירושלמי, אז המסקנה היא שהוא סובר בהכל. זה לא, לא, זה רק לשיטת רב שמואל. רבי יוחנן. לפי רבי יוחנן, לא, לפי רבי יוחנן, הדה אמרה, לא בכל הדברים חלוק רב אלעזר. לא, ואז הגמרא מתרצת ואומרת ש... הוא כן, רק שם צריך לימוד מיוחד. לא, זה בשיטת שמואל. זה בשיטת שמואל. נכון? אבל האמת היא, לגבי השאלה שלך, נדמה לי שהרב קנייבסקי כאן אומר שלומדי, שרב לזר לומד את שיטתו מהמילה הוא ביום השבת. הוא ביום השמיני ימול בשר עולתו. אני תמיד חשבתי שלומדי משם שמילה דוחה שבת. הוא אומר, לא, זה שמילה דוחה שבת לא צריך פסוק, זה יודעים ממסורת. אבל זה שרב לזר עימד משם שהמכשירים דוחים. זה לא כתוב בשום מקום, זה... אני מסכים איתך, אבל זה מה שהרב קנייבסקי שם אומר. זאת אומרת, היה קשה לו אם ככה מאיפה הוא לומד באמת. מאיפה הוא לומד, כן, כן. כלומר, אם אתה אומר ששיטת רב לזר היא כללית, אתה משתחרר מפסוקים. ברור, זה סברה, מסורת, זה נגמר, נכון? מכשירי מצווה כמצווה ושלום על ישראל. לגבי כאן, אז תראו, נאמרה הבאה בעומר, דבר לבני ישראל ואמרת להם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ובצרתם את קצירה והביתם. כן? ונאמרה הבאה בשתי הלחם, ממושבותיכם תביאו לחם תנופה. אז כאן אני אומר, כאן אתם רואים, שזה לא בדיוק אותה מילה, פה זה והביתם ופה זה תביאו, ואף אחד לא פוצה פה ומצפצף. אני אומר את זה בהקשר למה שדיברנו לפני כן עם הביקורים, נימד את זה מביקורים, הביקורים, עם ו' בלי ו' וכולי, בבבלי כמעט ואין התעקשות על הזהות בין המילים. זה אותו שורש, זה מזכיר את זה, מספיק, לא צריך יותר מזה. מי שמצאתי שבאמת מפנה לפסוקים האלה בבבלי זה רבנו חננה. כן, רבנו חננאל, אמר רב חייא בר אבא, אמר רב יוחנן, לא לכל אמר רב לזר מכשיר מצווה דוחים תשבת וכולי, ולא אמר למדן רב לזר אלא מגזירה שווה. נאמרה הבאה בעומר שנאמר והבאתם את עומר, ונאמרה הבאה בשתי הלחם שנאמר ממושבותיכם תביאו וכולי. למען האמת אני חושב שאני לא בדקתי את כל כתבי היד על שבת קלמד א', לא, אני חושב שאני כן בדקתי, כי אני לא יודע אם רבינו חננאל כאן, הפסוקים שהוא מוסיף, זה מה שנקרא אוסיף למדילי, הוא זה שמשער שהבבלי מתכוון לפסוקים האלה, או שזה פשוט הנוסח שהיה לפניו. אבל טוב, אני חושב שאני כן בדקתי את ה... כתבי יד ואין את הפסוקים האלה שם, אבל לא בטוח, צריך לבדוק את זה. על כל פנים, זה מה שיש לנו כאן. טוב, אני קיוויתי להספיק קצת יותר, כי המשך הסוגיה, הטיבון, אז זה כבר יצטרך לחכות לשבוע הבא. אז אנחנו סיימנו היום את המחלוקת של רב יוחנן ורב שמואל ברב יצחק. אז אוקיי, אז בעזרת השם שבוע הבא נמשיך מהמקום הזה. של הטיבון. דרך אגב, אולי... סליחה, מיכאל, סליחה שהפרעתי, מיכאל, כן. כן, אחרי הכנס ניפגש בסרט השם. רבוישה, זה רק לשאלה שלך, שאמרת שהרי זה לא אותה מילה.
ובכל אופן לומדים גזירה שווה, יכול להיות שיש, יכול להיות שיש בסיס ללמוד גזירה שווה שזה פועל. תביאו את זה, כן. שזה פועל של הבאה. הובא הכהן ושב הכהן. כן, כן. נכון, שזה פועל, זה אחרת. מה שאין כן, אם אתה לומד מילים דומות, אתה צריך לדייק בדקדוק של המילים. אבל כשאתה לומד פועל, זה אחרת. אני זוכר לי משהו, זכור לי משהו בראש, שיש בסיס לסברה הזו. מעניין. אני אסתכל. אוקיי, מעניין. ואז זה בא לקיצוניות. לא, אבל יש בזה גם היגיון, יש בזה גם היגיון. יש בזה היגיון, שהשתמשו באותו פועל של המצווה, אז המצוות דומות. אם זה סתם מילים, אז אתה יכול להגיד שזה סתם מילים, אתה צריך להיות מאוד מדויק. זה נקרא ביקורים, כמו שמזכור, קודם, אם אני לא טועה, הזכיר רבי ישעיהו, שזה פה, זה ביקורים, זה ראשוני, זה ראשוני, אז מה אתה לומד? אז פה אולי צריך יותר לדייק. אבל אם זה פועל, זה אחרת. מעניין לדעת המקור של הרעיון הזה. אני זכור לי משהו, אני אסתכל. אם יהיה משהו, אני... עבור זה כולו, הוא בא הכהן ושב הכהן. מה לידיעה, מה לישיבה, זה כמו בשבת, על הכנסה והוצאה. אוקיי, טוב, אז מומו, יש לך עד שבת למצוא את המקור לזה. טוב. יישר כוח, מרתק, מה? יישר כוח. לא, אם זה, אם מומו לא ימצא את המקור, אז זה יהיה המקור על שמו. הנה חינם. ספרה. יישר כוח, מרתק, מרתק. אוקיי, אוקיי. יישר כוח, יישר כוח. היה טוב. היה טוב.